קצת שמן זית, ככה קצת בצל, שום אנחנו אוהבים, יש פה פלפל יבש, את החומוס בישלנו כבר, ניקחנו אותו, עכשיו אנחנו נוסיף לו ונתן לו טעמים, כמון, פפריקה, מלח, פלפל. הכוסברה, הפטרוזיליה, מוסיפים לו טיפה מהציר דגים או מהירקות, ואם אין, אז קצת מים חמים. אחרי שנתנו טעמים לחומוס, ויש לנו תפשיט של חומוס, אנחנו ניקח את הדגים, את הפילה של הדגים, ונצרף אותם אל החומוס. יש לנו פה את הפילה דניס, צורה כזאת, קצת שמן. עכשיו אנחנו מוסיפים עוד קצת ציר. אם יש לנו עירית, אנחנו מוסיפים עירית או בצל ירוק, או טיפה כמון, לתת טעם לדג. אנחנו רואים שהדג מקבל את הצורה הזאת של כנף, צפחת, סימן שהדג כבר מראה סימנים שהוא מוכן. החלשנו את האש. מאכל פשוט וטעים, מהיר להכנה וגם מזין. מי שאוהב, אנחנו מוסיפים קצת שמן זית.